למה הספר רועד כמו אני לא יודע מה? תפסיק לרטוט. הו. אוקיי. זה מאיר לנו את האזור. כל זה ים. ואין לי לאן להמשיך מכאן. אז בבוקר אני צריך להמשיך דרך היער, שזה משהו שאני לא מאוד אוהב לעשות, כמו שאתם יודעים. בעיקר כי זה די קריפי. יש לי ווקי טוקי? יכול לעשות לנו משהו? זה במולטיפלייר. מגניב. זה כאילו במולטיפלייר עם אנשים שלא מכירים. בואו נבשל את הרביט. סי זה קוק, נכון? איפה היא? אני רוצה לראות אותה על האש. איפה הרביט על האש? לא יודע, אני לא רואה. לא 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 לא. היי, נוצה. איפה הרביט? Where is my rabbit? אוקיי. נו. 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 או. מה זה שם? אי. אוי, לא לא לא. לא, לא, תפסיק מיד. אני לא יכול ללכת לים בשביל זה. תאלץ להתגבר. Get over yourself, bitch. זהו, הוא הפסיק לשרף. חשבתי שאני כבר צריך ללכת למים. איפה האוכל שלי? והלכה לי הרביט. יש פה איזה אי בפנים שאני לא מצליח להגיע אליו. של הלאכול. ראיתם אותו? די, תפסיק כבר! How do I how? טוב, לא יודע. אנחנו נצטרך גם להשיג עוד דלים. בואו נשיג לנו קצת סטיקס. נו. כל כך קשה לך להתפרק פשוט. תודה רבה. גם אותך. אוקיי. יש פה עוד אחד כזה. יופי. גם את זה. לפנס יש בטריות? כן, אני אבטל את האקוויפ שלו אם אני אצליח או שלא. איך אני מכניס אותו? אל נו נו יופי. Don't scare me. אני יכול לעשות שלטר ולישון, אבל נראה לי שכבר עבר כל כך הרבה מהלילה שאני אתעורר יותר מדי מאוחר. אז אני פשוט אעביר כאן את הזמן על מעט. מה אמרתי? אני אעביר את הזמן קצת ואחזור אליכם עוד מעט. זה חרוז. הולי פאק. מאיפה הוא הגיע? מאיפה הם פאקינג הגיעו? הם פשוט הגיעו משום מקום. מה לעזאזל אתם עושים? אני לא כאן ואתם לא רואים אותי. פליז אל תבואו לי מכל הכיוונים כמו שאתם אוהבים לעשות. תלך, תלך! קישטה, לך ליער, בדיוק. אש, יודע מה זה אש? תתרחק מהאש שלי, ביץ'. Because I got the fire. מה ששמעת. זה בן, זה בת, זה יצור, מה זה הדבר הזה? תתרחק מהאש, בדיוק. לא! אש. אני לא אוהב את זה. אש. לא. תתרחקי מהאש. אני רואה שזו בת עכשיו. תתרחקי מהאש. אני מקווה שהוא רק ברח ליער השני. אין לי שום דבר שאני יכול לעשות נגדה. אני יכול לעשות בעצם. אני מפחד לעשות את זה אבל. בוז וקלוף. טוב, אני עושה את זה. בוז.
אקוויפ. ברן. אוקיי, זה לא פגע כל כך. פעם זה היה פשוט פוגע, לא משנה לאיפה זורקים את זה. יופי, התרחקה. הא, מי ניצח עכשיו? תלכי משם כבר. אני לא אוהב את היצורים האלה. אתם יודעים, שמעתי שיש גם כמו survival mode כזה? כאילו ש... לא survival mode. קריאיטיב, כאילו לא קריאיטיב mode, פשוט peaceful הם קוראים לזה. שאין שם את המפלצות ואפשר לשחק בפורסט רגיל. אני יודע שהייתי מעדיף את זה בהרבה, כי אני לא סובל את ההרגשה הזו שהם באים, אבל אני יודע שזה לא יהיה לכם כיף ככה, אז אני סובל בשבילכם ואיתכם. ראיתם מה זה? פשוט כל כך, כל כך מרגש. הוא אומר לי שאני רטוב למרות שיש פה אש. אני לא מבין את זה, אני צריך לעשות את האש הזו. איפה זה? את זה? אתה מתעקש על זה כאילו, אני לא מבין. אין לי עכשיו מאיפה להשיג ליבס. ואתה תישאר ברנד. אני מאוד לא אוהב את זה. למה שמעתי עוד פעם רעשים? עוד אחד. עוד אחד! זה בן אדם או שזה סלע? זה סלע. זה קריפי מדי, המשחק הזה פשוט קריפי. אוקיי. You better have some leaves. יופי. כאן הייתי צריך לבשל את האוכל. הנה, מה cold ו-wet? אני עומד ליד המדורה. אתם מבינים שאני מתרחק? You're cold and wet, find a... build a fire. אני מתקרב, זה נעלם. You're cold and wet, build a... היא לא אוהב. וזה מתחיל להיות יום. זה היה הלילה הכי מפחיד שהיה לי בדה פורסט אי פעם. אף פעם לא נשארתי את כל הלילה ער, ועכשיו אני מבין למה אני גם לא צריך לעשות את זה. וואו, אתם רואים את העלה הזה? לרגע חשבתי שזה בן אדם. אני פשוט כל כך פרנואיד כבר במשחק הזה שזה לא אמיתי. טוב, הבוקר הגיע. Time to go. הכנתי לעצמי עוד מולוטוב, למקרה שאני צריך להשתמש בו, אני מקווה שאני לא צריך להשתמש בו, אבל כן. כנראה שהחוף בכלל בצד השני, ומתחיל להיגמר לי האוכל, כי די בניתי על זה שנגיע לחוף ונפתח עוד מזוודות, כי גם שם היו יצורים. שלום לך. רואים אותו ברחוק? מקווה שהוא לא ראה אותי. הוא, היא, הם, יצור. אוקיי. וואו, היי במבי. אל תהיה במבי אחד, זה מספיק לפרק אחד. אני פשוט כל כך, כל כך מפחד מהנייטיבס האלה. עושה קצת ריג'ן. גם די מעצבן שאי אפשר לרוץ פשוט קונסטנטלי, כי הדמות זזה נורא לאט. הבמבי בא איתי. הבמבי שומר עליי. זה הפטרונוס... של סנייפ, והוא שומר עליי. רפרנסים להארי פוטר. אוי מיי, פאק, פאקינג הל, פאקינג פאקינג הל, פאקינג הל, פאקינג הל. דה מולוטוב. קחי את זה, ביץ'. יופי, נשרפת. אוי מיי גאד, למה הם בכל מקום? אני אפילו לא חוזר לראות מה קורה איתה. נייטיב זה אלה. אני חייב להגיע לחוף, וזה חייב להיות בקרוב, אחרת אני בבעיה ענקית. למה אתה לא חוף? למה הם הגדילו את האי הזה כל כך? למה לא הלכתי לכיוון טוב בהתחלה? היי במבי. הפרק הזה זה פשוט wandering around ולהראות לכם את הגרפיקה של דה פורסט. זה בעצם מה שקורה, כי אני חשבתי שאני אגיע לחוף ואני אוכל להתחיל לעשות משהו, אבל לא, apparently המשחק לא ייתן לי להגיע לחוף וישלח אליי מלא יצורים מכוערים שרוצים להרוג אותי, ואני מפחד רק מלראות את הגוף שלהם.
מה זה? זה נורא יפה, אבל זה לא מה שאני מחפש. אין לי אוכל, אוקיי? אין לי שום אפשרות. אפשר לאכול, אבל אני יכול לנסות לאכול מסיכים, אבל יש את האלה שמרעילים. ואין לי כוח עכשיו לחשוב מה מרעיל ומה לא. יש לי עוד אוכל. בוז. Lowers energy. לא, לא טוב לי. טוב. אני צמא. מה זה? Find clear water to drink? איך אני עושה את זה? הלו לכם. מה זה? יש כאן אוהלים? הם צריכים לעשות שאפשר יהיה לישון באוהלים שמוצאים. שולחן. יש כאן משהו מעניין, בבקשה, מה זה? ספר. אוקיי. בטח the new bible או משהו. מה זה? בוז. אפשר להיכנס לפה? מה זה? צלב עם ג'יזוס עליו. יש לי ג'יזוס קטן ולכם אין. אין פה עוד שום דבר. אני אשמח לצאת. אני אשמח לצאת, תודה. עדיין קצת גליצ'י. בוא נראה מה עוד יש פה. יש פה מערה שאני ממש ממש לא נכנס אליה. זה יצור שם, אני לא יודע מה יש פה. שום דבר. אוקיי, בואו נלך מפה, כי יש פה מערה ואני לא אוהב את הרעיון הזה. איך אי אפשר לשחות מעל פני המים? אוקיי. הרמתי משהו שאפשר ל... הרמתי פשוט מלא בוז. טריספ. חייב למצוא משהו לאכול, ועכשיו. מה זה? טוב, נראה לי שזה דווקא הרעילים. בייסיק. הנה, אדיבל, טוקסיק. אלה אדיבל. פליז. לא. ברור שעד שאני אנסה לאכול משהו, זה יהיה הרעילים. יש פה ספיר, פליז. מה זה? מה אכלתי לעזאזל? למה הכל כאן רעיל ומוות וגולגלות? יש כאן לטעה שהולכת למות, כי אני צריך אותה ואני צריך לאכול אותה. עושה את זה עוד מעט. ברור שהם ישימו לי שדה ענק לחצות. יש פה ספיר, למה אין כאן ספיר? הייתי יכול אולי להוציא דגים או משהו. איזה סשן מדכא, ממש. זה הסשן הכי קשה שהיה לי. זה סידס, יופי, אפשר לשתול את זה ואז יש אוכל. אני לא מבין לאן אני יכול ללכת. וואו, טוב. מה אתה עושה? לא, זה לא בן אדם. החיים קשים. אין לי מושג לאן אני הולך. אין לי אוכל. קר לי. הוא צמא רצח. אומר לי get some rest. איפה אני אעשה get some rest? ואז אני אתעורר בלילה, ואז היצורים שלך יבואו להרוג אותי משחק? כי את זה אני לא מתכוון לעשות. מה קורה פה? איפה החוף? אין חוף במשחק הזה. מה זה? אני חושב שאנחנו נהיה חייבים לעשות אש ולבשל את הדבר הזה, כי... פשוט אין לי מה לאכול. אני יכול לשים את זה בתור ארמור. מה זה? וורן... אפשר גם ללבוש את זה וגם לשים את זה בקוריישן. כדאי שנלבש את זה כרגע. זה לקרפטינג. יש לי ליזי על היד. גם את זה הם שיפרו. חול.
זה לא איפה שהיינו בהתחלה, זה דומה. והאי הזה, אני כמעט בטוח שראיתי אותו כבר. די, נו, לא. לא נכון. הוא לא יכול לרוץ, טוב, אנחנו חייבים לעשות... זה כל כך מדכא. Basic fire. Please, please, fuck you. מאיפה אני אביא לך עכשיו? עלה. אני ראיתי אותו יורד. כן, הוא קפץ שם כמו קוף. פשוט מקסים. כמה שאני חסר עונים ביקום הזה. תדליק כבר את האש. אני רוצה לשים את הליזרד שלי. ואני רוצה להכין כאלה. רגע, מה? אפשר לחזיר... אוי, הם שיפרו את המערכת הזאת מאוד, זה מעולה. טוב, נעשה לזה אקוויפ. אני מקווה רק שזה לא שורף אותך שוב, אם אתה מפסיק להחזיק את זה. איט. סוף סוף, טוב, בואו נמשיך. טוב, בואו ניתן לזה להתמלא רגע, שלא נאבד את זה עד שמילאנו. אתה בא להתעסק איתי. הבנתי. אתה רוצה את מנחת זרועי? תקבל. אתה סתם רט חולף על פניי? מה הקטע שלך? טוב, אם אתה מתעקש לברוח, הקל תבוא בחזרה בבקשה, כי אתה רץ ממש סופר מהר. אני כבר ראיתי את העץ במים הזה, אני כבר ראיתי פה 800,000 אחוז. די, נו... אני לא רוצה... תנו לי ביץ'. תנו לי קצת פלאזה, תנו לי חופים יפים. תנו לי תאילנד. זה דווקא לא כל כך מוכר לי. פשוט רוצה... פאק יו, פאק יו ביץ'. גם אותך, אותך, whatever. אלוהים אדירים, המשחק הזה רק שולח אליי צרות ולא נותן לי קצת דברים ליהנות מהם. אני גם רואה איך זה הבוז האחרון שלי. אתה רקון. אף פעם לא אכלתי רקון. אוי, נו באמת. אני מכין עוד. אוקיי, היי. אין לי מושג לאן אני הולך, אין לי מושג מה אני עושה. זה פשוט כל כך מדכא. זה גופה. חוף. אבל זה לא... לא, אנחנו כבר ראינו את ההרים האלה. והם מטיילים פה בכל מקום. כן, הנה הקונטיינר גם שם. טוב. נראה לי שזה יספיק לפעם, ואני באמת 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 חושב שמשהו בשמירה הזו לא כל כך טוב, כי אין לי חול בכלל. אין פה שום חוף, לא משנה לאן אני הולך. אני לא מוצא חוף. אני אנסה עוד לטייל טיפה, אבל אני לא מאמין שאני אמצא, ואם אני לא אמצא חוף, אז אנחנו נתחיל מהתחלה בפעם הבאה. אבל מקווה שנהנתם מכמה שסבלתי, ואנחנו נתראה בפרק הבא, אז יאללה ביי.